ריאלי. קודם כל אני יכול להתעקש. אבל הנה עוד אופציה. התחלתי את האקספס, הוא מזיז לי את היד, אין לי שליטה טובה. א', אני יכול להחזיר אותה וללכת לניקה או להמשיך על האקספס. אבל לפעמים לא מוח לי. כן. אז דחפתי לו, דחף אותי, הרים את הרגליים, הוא מתחיל לסדר את הגב שלו. זה לא טוב לי. כן, אף פעם רגל בפנים. רגל בפנים, רגל בחוץ, לא להעיר. כן. אז מה שאני הולך לעשות מבחינה חיצונית, הולכת חזק לשם. אז ייתן לי כאילו לגלד. דחפתי, הרים רגליים. אני חותר חזק עם זאת הצידה. בסדר, הגעתי כאילו לגלד הפוך. הקרסול שלי עדיין על המצפה, תופס את הרגל שלו מצד שני, הבערך תופס אותו מהצד השני, כל המשקל על הרגל הזאת. עכשיו, אם אני אצליח, אני אביא את הבערך השנייה לגוף שלו. אני רוצה לנקות את היד שלו, להיכנס מתחת, עכשיו הבערך הזאת באה בתוך האגן שלו. ואני יכול להסתובב למעט. שוב לאט. דחפתי אחד, בום. בסדר? הוא מתחיל לסדר, הוא ילך לדלאים או למשהו, תפנה, אני חותך. נשקע על הרגל, יושב עליו חזק, עקב עדיין על הרצפה, אני לא רוצה שהוא יוכל לבעוט אחורה את הרגל שלו. עכשיו אני צריך לנקות לרגל אותו. הפרק שתזוז אחורה, אני רוצה שהידיים שלו יתרסו לי. אז אני מתחבר אליו, שולט בידיים, הבערך נכנסת, ותכלס אני במאונט. בום. הרבה פעמים אני אגיע ליציר, אז תרימו רגל אחת כדי לסדר את הפוזיציה ואז להסתדר. שאלות. אחת, שתיים.